ስለዚህ አሁን ይሄው መድኃኒት አዋት ናማታ እዚህ ጋር ሌላ ጊዜ למדתי שאני יכול לטפל בילדים וזה מצליח לפעמים בלי שזה די מפחיד לרופא צעיר כשאין לי עם מי להתייעץ חוץ מעידית אפילו לרופא מתמחה כמה שנים במחלקה יש לו תמיד עם מי להתייעץ יש לו תמיד את הרופא הבכיר שתמיד אפשר לשאול אותו מה שצריכים וזה משהו מאוד גדול בשבילי ומה שלמדתי הכי הרבה זה מה שאני אומר כל הזמן זה לחיות פה את החודשיים וחצי עם האנשים הפשוטים והצנועים והנעימים האלה ולראות איך אפשר להיות שמח בלי שאין לך הרבה דברים שנחשבים בעינינו